טוב, אז שלום לכל האימהות בהווה ובעתיד שהגיעו. שמי גיא בן צבי, אני המנכ״ל והבעלים של אומגה 3 גליל וגם המדען הראשי. גילוי נאות, אני מבקש שתקראו למטה מה אני לא. אני לא רופא ולא מטפל ולא מוסמך להגיד לאף אחד מה לעשות. ומה אני כן כבר אמרתי, אני התמחיתי בנושא של תזונה והפרעות פסיכיאטריות, אבל בשנים האחרונות אני מעביר יותר את תשומת הלב שלי ואת הדגש למניעת ההפרעות הפסיכיאטריות, ואני חושב שזה תלוי במה שהאימא אוכלת לפני ההיריון, במהלך ההיריון ובמהלך ההנקה, מה שאנחנו קוראים מעגל ההיריון והלידה. אז כדי לקצר זמן ולהסביר איך הגעתי להתעסק בנושאים האלה, אני אראה לכם סרטון קצר. אור, את עוד איתנו? אור, תעלי. כן, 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 אני איתכם, אני מנסה לעלות ללייב. וגם תבטלי את הצ'יים הזה, בסדר? ואני אראה סרטון, רק תגידי לי, או ניקול, שאת עשי לי עם היד שרואים באמת את הסרטון שאני רוצה להציג. מה מביא טייס, איש הייטק וטכנולוגי, אז בן 40, לדבר על תרופות פסיכיאטריות. ב-91 נולד בני השלישי מבין חמישה, והיה מהראשונים שזכו לקבל את החיסון המופלא צהבת בי בחדר לידה. וכבר ביציאה מחדר לידה, הילד חריק. היפראקטיביות, היפראלרגיות, התפרצויות זעם, המשפחה כמעט מתפרקת. נפגעי חיסונים. בגיל 6 נוחתת עלינו הקאבה. מתפרצים תיקים. ועם התיק עם פסיכיאטר, ועם הפסיכיאטר ההבחנה, תסמונת טורט, טורט קשה. ועם הטורט, התרופה מדכאת התיקים והנשמה, הלידול. עם התרופה, זומבי. בלי התרופה, היפראקטיביות ותיקים. מנמר טורף, קיבלנו עכבר מפוחד. הומאופתיה ופסיכולוג וצמחי מרפא ופרחי בח, נדה. ואני, בלילה על המקלדת, באינטרנט, קבוצת תמיכה להורי טורט בארצות הברית. Hello, my name is Guy, I'm from Israel, and I have a son with Tourette syndrome. נעים מאוד, גיא, קופצות שם האימהות, מה אתה עושה עם הילד? הלידול, פסיכיאטר, אני אומר להם. תיזהר מזה, תקבל בבית את כן המוקייה. כן, אני אומר להם, יש לי כבר זומבי בבית. אז מה כן? תזונה, הם אומרות לי. מה בתזונה? שלושה דברים. תוריד לו סוכר ועמלה, תוריד לו מזון מעובד, ותן לו אומגה 3. ואז, אחרי 3 חודשים, עם 15 קפסולות של שמן דגים ביום, הגיע הרגע שחיכיתי לו כל החיים, על שפת הכנרת, היום האחרון שבלי נתן את התרופה, ומאז לא נגע בה יותר. ללא טיקים, ללא היפראקטיביות, וכבונוס גם האלרגיות נעלמו לו. בני נולד מחדש. אז הלקח שלי, הלקח שלי זה שלחיות ללא תרופות זה אפשרי. אבל רגע ההשראה האמיתי שלי הגיע 14 שנים אחרי זה, ביוני 2013, כאשר אמא של הבן, אשתי, ענדה לו כנפיים במסדר סיום קורס טייס. תודה רבה. אוקיי, אז זה הסיפור שלי, וכמו שאמרתי, הרבה שנים התעסקתי בהפרעות קשב ותסמונת טורט, ובשנים האחרונות אני רוצה להסב את תשומת לב שלי להיריון ולידה, עשיתי כבר הרבה הרצאות כאלה, גם למדריכות הנקה ולמיילדות ולדולות, ועכשיו גם לאימהות. אז דבר אחד שאני אגיד לפני זה במנהלות, אומגה 3 גליל, כפי שאתם יודעים, משווקת אומגה 3, אני אדבר על זה, יש כאן מבצע שנקרא חבילת לידה של מוסות אומגה 3, ואנחנו בשיתוף פעולה עם המדריך הישראלי להנקה, אז אפשר לקבל את הספר ואת החבילת אומגה 3 ביחד, ומי שרוצה יכולה לצלם פה את המסך, או פשוט להיכנס לאתר שלנו ולקנות את זה, ובנוסף לזה, לכל הלקוחות שיגיעו דרך מאמי, יש קוד קופון שייתן לכם הנחה על כל המוצרים שלנו, זו תמונה של החנות שלנו, אז פשוט תכתבו M-A-M-Y בקוד הקופון ותקבלו 5% הנחה על כל המוצרים. אוקיי, אז עכשיו להרצאה.
הריון הוא לא מחלה, אבל הריון והנקה עלולים לגרום למחסור תזונתי. ואם יש איזשהו נוטריאנט שהרמה שלו היא תקינה במהלך, אמורה להיות תקינה במהלך החיים שלנו, ויש רמה מסוימת שהיא מחסור, אז נשים מתחילות ברמה שהיא תקינה או בין תקינה למחסור בהרבה דברים, ובמהלך ההיריון, ככל שעובר גודל, הוא שואף מהם את הנוטריאנטים, ובסוף ההיריון, האמא מגיעה למחסור בחודש התשיעי, ובמהלך ההנקה היא ממשיכה להיות במחסור, והרמה של הנוטריאנט יורד. עכשיו, הדבר המדהים הוא שהאיבר היחיד בגוף של האמא שאין לו מחסור של שום דבר, זה התינוק עצמו. כי התינוק פה בבטן מושך את הכל מהאמא, מייצר לה מחסור כי הוא בעדיפות, ולמעשה השליה היא משאבת נוטריאנטים. אז על איזה מחסורים אנחנו מדברים? על רובם שמעתם, אני אדבר בקצרה על כל אחד מהם. מחסור בברזל, מחסור במגנזיום, מחסור בויטמיני B, מחסור בנוגדי חמצון, ויטמין E ו-C, מחסור באומגה 3, ודווקא על ויטמין D וויטמין A אני לא אדבר, כי אני חושב שאין מחסור בשני הויטמינים האלה, ואם מתאספים אותם בישראל, לאישה שלא סובלת מיטת תזונה, אז זה סתם. אז זה המנגנון, והבעיה שאם המחסור שנוצר אצל האמא לא יושלם במהלך ההיריון, היא עלולה לחלות, ואנחנו תכף נראה שזה באמת עלול לקרות. אז בואו נסתכל על הנוטריאנטים העיקריים, על המחסורים העיקריים שאנחנו מכירים בהיריון. אז הראשון זה ברזל. ברזל הוא אדום, זה מה שנותן לאדמה את הצבע שלה, ולדם ולאדם הכל על הצבע האדום, ובאמת ככה נראית אבקת ברזל, תחמוצת ברזל וההמוגלובין שלנו לצבע האדום. עכשיו, הרמה שאתם מכירות בקופת חולים כשבודקים, הנורמלית היא מעל 12 ועד 13, ובערך 50% מהנשים בתחילת ההיריון, בציר ה-X זה השבוע של ההיריון, מ-0 עד 40 שבועות, 50% מהנשים יתחילו את ההיריון שלהם על אזור ה-13, ירדו באזור 11.5 במהלך ההיריון, ובהמשך ההיריון יעלו מחדש. רק 5% מהנשים, זה הקו המקווקו, ירדו מתחת למינימום של הארגון הבריאות העולמי שהוא 11, בין השבוע ה-12 לשבוע ה-32. אבל גם ה-5% האלה לא מגיעות למחסור פתולוגי, הן ירדות ל-10.5. למעשה מחסור פתולוגי שגורם לעייפות ולכל התחושות הרעות של מחסור בברזל, הוא מאוד מאוד נדיר והוא קורה ב-9. אז רוב אנשים לא ירדו אפילו מתחת למינימום של ארגון הבריאות העולמי, 95% מהן, אז כל מי שמקבלת ברזל והיא לא ב-5% האלה, היא מקבלת את זה מיותר. אז האם תיסוף של ברזל עוזר? אולי שמחסור בברזל גורם למחסור בהמוגלובין ומחסור באספקת חמצן למוח ועייפות. ל-95% מההריוניות אין מחסור בברזל. לעומת זאת, עודף ברזל מעלה את העומס המחמצן בדם, וזה דבר מאוד לא טוב. היום ידוע שיותר מדי ברזל בדם זה ממש דבר מזיק שגורם לחוסר בריאות ולתחלואה. אז מה אני ממליץ תכלס? אני ממליץ לבדוק ברזל והמוגלובין בתחילת ההיריון. אם יש מספיק, אז כמובן לא לתסף, בטח שלא אוטומטית, כי זה ייתן לכם יותר מדי. עכשיו, אם יש תחוסת עייפות וברזל, אם יש תחוסת עייפות וברזל מתחת ל-11 גרם לדציליטר, שזה פה, הקו הזה, אז יצרוך מזון עתיר ברזל מהחי. כבד, בשר אדום, חלקי פנים של בעלי חיים, כל מה שמכיל מוצרים מהדם, ורק אם אין ברירה, אני ממליץ לתסף ברזל. 99% מהאנשים לא יצרכו את זה, אם יקפידו לאכול את המוצרים האלה מהחי. מה שכן, בהקשר של אומגה 3, אני מאוד ממליץ להרחיק מבחינת זמן, להרחיק את האומגה 3, שכן אני אמליץ לכל אישה לקחת, מתוספי הברזל, כי תוספי הברזל גורמים לחמצון של אומגה 3 בקיבה. אני אתן לכם תוספי ברזל להרחיק אותם בזמן. אוקיי, התוסף השני הוא מגנזיום. אגב, אם יש שאלות, אז תרגישו חופשיות לכתוב את השאלות בצ'אט, ואור שנמצאת איתנו, ניקול, יתריעו לי שיש שאלות בצ'אט ויקריאו לי אותם. ואם יש מישהי שממש דחוף לה, אתם יכולות גם להתפרץ ולבטל את המיוט ולשאול אותי. אוקיי, אז הנוטריאנט השני שלנו הוא מגנזיום, זאת יבקה אפורה מבריקה. היא קיימת בטבע בעיקר בכלורופיל, בצמחים, כלומר כל מי שאוכל צמחים מקבל מגנזיום, ובדרך כלל מספיק. בכל תא בגוף החי גם יש
מגנזיום, המגנזיום הוא קואנזים חשוב במערכת ייצור האנרגיה גם בתאים של בעלי חיים. יש מגנזיום במי השתייה, אבל בישראל מי השתייה עניים במגנזיום בגלל הבעיה של התפלת מי הים וסוג האדמות שיש בישראל שמאוד עניות במגנזיום. איך משפיע מגנזיום בהיריון? מגנזיום נמדד במיליגרם לדציליטר, אז הרמה התקינה היא 2, באדם רגיל 2 פלוס מינוס, נניח בין 1.8 ל-2.2, וכאן זה מחקר על נשים שהיה להם הריון תקין, והם התחילו את ההריון שלהם ב-2, ועוד פעם בציר ה-X זה השבוע בהיריון, ובמהלך ההיריון הרמה הולכת ויורדת, מ-2 יורדת בערך ל-1.8, 1.7, כלומר האישה מאבדת משהו כמו 5% מהמגנזיום שלה, ולא קורה שום דבר. לעומת זאת, כשבודקים מגנזיום בנשים שסבלו מלידה מוקדמת, רואים שהן מתחילות באזור 1-4. והלידה המוקדמת מנבאת בצורה, או המגנזיום הנמוך מנבא בצורה מאוד טובה לידה מוקדמת, גם אצלם זה יורד, ואנחנו יודעים שמחסור הוא משהו מתחת ל-1-6. כלומר, יש כאן קשר. אבל איך אישה יכולה לדעת שיש לה באמת מחסור במגנזיום? התופעה הכי נפוצה זה muscle cramp. והקיבוץ המיידי הזה, הפתאומי באמצע הלילה, של שריר התאומים או של כף הרגל, לפעמים זה קורה במפרקים בידיים, אבל הכי נפוץ ברגליים. אז נשים שהייתה להן לידה מוקדמת, ל-90% מהן היו התכווצויות שרירים פתאומיות, ולנשים בקבוצה הזאת, היא הכחולה שהתחילו ב-2, גם היה, אבל בערך 40% פחות. כלומר, מחסור במגנזיום מנבא בצורה מאוד טובה התכווצויות, וזאת גם דרך מאוד טובה לדעת שתיספת את עצמך מספיק. לוקחים מגנזיום, ההתכווצויות נעלמות, את יודעת שיש לך מספיק, ויהיה גם מספיק לעובר. אז לסיכום, מגנזיום, סימני המחסור העיקריים, זה קבוצי שרירי הרגל, מה שנקרא קרמפס, התכווצויות רחם ודרכי שתן, גם הרחם וגם של פוחית השתן מתכווצות באופן לא רצוני ומרגישים את זה ככאב. אי סדירות קצב לב, תופעה מאוד מוכרת, אריתמיה במקרה של מחסור במגנזיום, כאבי ראש ומיגרנות, גם יכולים להיגרם מזה. וההמלצה שלי זה לשקול תיסוף מגנזיום בהתאם לסימפטומים ולמשקל הגוף, וכמעט כל אישה בישראל, בטח בקיץ, או אם היא קצת עושה פעילות גופנית והיא גם בהיריון, היא תהיה במחסור במגנזיום, זה מאוד מאוד נפוץ. איזה מגנזיום? עדיף מגנזיום אורגני. תחפשו מילים כמו מגנזיום ציטרט או מגנזיום תאורט, החברה שלי מוכרת מגנזיום תאורט, או מגנזיום פינקולט, ולא מגנזיום מינרלי כמו מגנוקס, שהוא המשלשל הלאומי, כי הוא פחות נספג והוא מונע ספיגה של מינרלים אחרים גם. אוקיי, הנוטריאנט הבא הוא קובלמין, זה אותו ה-B12, מטיל קובלמין, זה מבוסס על מתכת שנקראת קובלט, זה המתכת הכחולה שהיו מייצרים, עדיין מייצרים מן הצבעים שנקראים קובלט בלו, והיא קיימת בהרבה מאוד מזונות, בדגים, בבשר, בביצים, בגבינות, בעיקר במזונות מהחי. אנחנו רואים שהקובלט או הקובלמין מתחיל על רמה נורמלית של אזור המאה, בשליש הראשון של ההיריון, ויורד בהדרגה, את מאבדת בערך 30% מהקובלמין שלך במהלך ההיריון, ואם הערך שלך היה נמוך מדי בהתחלה, את עלולה להגיע למחסור באזור השליש השלישי, סוף ההיריון, ובמהלך ההנקה קובלמין עולה שוב, מה שמראה שבאמת זה התינוק זה שלוקח לך את זה. אז מה הם הסימנים למחסור ב-B12? אנמיה וכל הנגזרות של אנמיה, אותו דבר כמו שראינו במחסור בברזל, עייפות ודברים כאלה, אז תחשדו קודם כל במחסור ב-B12 לפני מחסור בברזל. עלייה בהומוציסטאין זה איזושהי חומצת אמינו שמסמנת על טרשת עורקים ודלקתיות מוגברת, אז אם רואים אותה בבדיקות דם, זה סימן לא טוב, ועלול להיות סימן למחסור ב-B12. עלייה בחומר שנקרא MMA, לא כל כך משנה, הוא גם כן גורם לקושי בייצור אנרגיה במיטוכונדריה. עכשיו, מחסור חמור ב-B12, למה זה מדאיג אותנו? מחסור חמור עלול לגרום לעיכוב במערכת, בהתפתחות מערכת העצבים של העובר, דבר שאנחנו כמובן לא רוצים, וצריך מאוד להיזהר לא להגיע למחסור של B12. מה אני ממליץ? לבדוק בתחילת ההיריון או במהלכו, בדיקה מאוד פשוטה, או אם יש סימפטומים של מחסור, אם את סובלת בעייפות בהיריון, תבדקי B12 בנוסף לבדיקת ברזל. וכמובן לתאסף רק אם יש מחסור, כי קל מאוד להתגבר על המחסור הזה אם אוכלים מספיק מזונות מהחי, כמו שהראיתי פה.
עכשיו, תיסוף B12 יעיל ועוזר מהר מאוד, בערך כלל תוך שבוע, 10 ימים, אפשר על ידי סוכרות מציצה, אפשר להגיע למצב של B12 תקין. הנוטריאנט האחרון שאני רוצה לדבר אליו, הוא הוויטמין האחרון, הוא אותו פולט B9 מפורסם, שקוראים לו בטעות חומצה פולית, הוא מגיע מהמון מזונות, גם מהצומח, בעיקר מהצומח, אבל יש אותו גם בבעלי חיים, בייחוד בחלקי פנים, ובעצם אין בעיה גדולה לקבל אותו, אבל צריך את האנזימים הנכונים בגוף כדי לאבד אותו, אז ומה החשיבות שלו. עכשיו, בגרף פה משמאל, אנחנו עוד פעם רואים את השלישים של ההיריון, שליש ראשון, שני ושלישי, ושלושה שבועות אחרי הלידה, פוסט-פרטום. אנחנו יכולים לראות שאישה הריונית, אישה לא בהיריון, זה הגרף השחור, הבר השחור, רואים שהרמה שלה היא בערך 5, ואישה בהיריון שלא מתאספת חומצה פולית, היא נופלת בערך מ5-3. אבל תסתכלו שהירידה הזאת היא רק בתחילת ההיריון, אתם רואים שהקו האדום מסמן קו כמעט ישר, כלומר, הרמה של הפולט נופלת בתחילת ההיריון בערך ב-30% ונשארת קבועה. אבל נשים שמתאספות, תראו כמה זה גבוה אצלן, זה הברים האלה האפורים, המנוקדים. כלומר, הרמה והתיסוף הנורמלי היא הרבה הרבה יותר מדי גבוהה, והתינוק לא צריך את זה, והאישה לא צריכה את זה, וזה צריך להדאיג אותנו. אז מה סיכוני מחסור בהיריון? הסיכון הגדול שבגללו נותנים חומצה פולית או פולט, זה מחלה שנקראת NTD או ספינה ביפידה, זה מצב שבו תעלת המוח לא נסגרת, היא באה לידי ביטוי, אם הצורה שלה היא מאוד קלה, זה בא לידי ביטוי בשפה שסועה או בחלק שסוע, אבל במצב יותר חמור, התינוק, הפגם הוא כל כך גדול שהתינוק אפילו לא ייוולד. NTD קורה תמיד בתחילת ההיריון, כי פה יורדת הרמה של ה-B9, מלווה בעלייה בהומוציסטאין שהזכרתי גם קודם. מה אני ממליץ? אני אומר שמי שצורכת את המזונות האלה הירוקים, המילה פולט באה מפולייג' מעלים, משם זה ויטמין B שמגיע מהצומח. מחסור מוכח בפולט, במחסור מוכח מפולט להגביר צריכת מזונות פולט, כלומר את המזונות הירוקים האלה, ולתאסף רק במקרה קיצון. אם כבר מתאספים, אז לתאסף פולט ולא חומצה פולית, חומצה פולית זה צורה לא טבעית, ועלולה להזיק אם היא במינון גבוה מדי, ורוב הנשים לוקחות יותר מדי מזה. ויש כבר להשיג בישראל היום פולט במקום חומצה פולית, ולהימנע מתיסוף מיותר, כי תיסוף חומצה פולית מזיק, יש על זה הרבה מחקרים, ומי שלוקח חומצה פולית באופן קבוע בתזונה, הבריאות שלו נפגעת. אוקיי. עד כאן על הנוטריאנטים האלה, עכשיו אני רוצה לדבר על אומגה 3, מה זה אומגה 3, 6 ו-9. אז אומגה 3 זה לא חומר מסוים, אומגה 3 זה תכונה כימית של חומצות שומן. כמו ששיער יכול להיות שחור או חום או ג'ינג'י, ככה חומצות שומן יכולות להיות אומגה 3 או 6 או 9 או 5 או 7. עכשיו יש הרבה חומצות שומן שהן אומגה 3, אבל רק 2 נחוצות לגוף, EPA ו-DHA. איפה יש אותן? בשמן דגים. כן, אני אזכיר עוד כמה מזונות שיש אותן, אבל המקור האמיתי, הקל, הזול, הנוח, הבטוח לצרוך אותן, זה שמן דגים. אז תשאלו אותי, כן, די, אבל מה עם אומגה 3 צמחית? אני אגיד לכם, לא רלוונטית ולא תפקיד פונקציונלית בגופנו. כשמחפשים אומגה 3 חמצית ALA בגוף, לא מוצאים אותה. אז מדוע כולם מדברים על אומגה צמחית? שמן מרווה, שמן פשטן, שמן המפ, בגלל שאנשים בריאים ממירים אותה לשמן דגים בגופם, אבל ממירים גרועים עלולים לחלות גם בדיכאון, אם יהיה מחסור תזונתי. כלומר, אם את מסתמכת רק על ALA בתזונה, את מסתמכת על כך שההמרה שלך היא מאוד יעילה, ו-90% מאיתנו לא יכולים להמיר את זה בצורה מספקת, בטח שלא כדי לספק לתינוק את כל מה שהוא צריך בהיריון, וגם להישאר עם רמה גבוהה אצל האמא. לכן עבור ילדים עם הפרעות קשב ואימהות בהיריון, בייחוד שרוצות להימנע מדיכאון הריוני, רק EPA ו-DHA. אז עכשיו אני אדבר על התפקיד שלהם. דווקא אני רוצה לשים את הדגש היותר גדול על ה-EPA, שהיא במחסור יותר גדול, יותר קשה להשיג אותה, ומשפיעה יותר. סליחה שאני מפריעה, אור, שימי לב אם לא מחכות בנות שרוצות להיכנס, כי זה מה שנאמר לי שיש כאלה שלא מצליחות להיכנס. זהו. אוקיי.
את יכולה גם לשלוח את זה לאור בצ'אט, אני מקווה שאור עדיין איתנו. שלחתי, אבל היא לא מגיבה לי, לכן התפרצתי, סליחה. אז לא, אין בעיה, תני רגע להסתכל על participants. לדעתי אין פה waiting room כרגע. אין? אוקיי. טוב, כולם בפנים, יכול להיות שמישהו שלא יצליח להיכנס, אבל אין פה waiting room. בסדר, אני מעבירה את הקישור. אוקיי, בסדר גמור. בכל אופן שומעים אותי טוב, זה הולך טוב, ניקול. יופי. אז בואו נחזור, אני מדבר כרגע על אומגה 3, EPA, שמגיע מדגים או מבשר שאכל עשב, שקצת קשה להשיג אותו בישראל, לעומת חומצה ארכידונית, שהיא אומגה 6, שמגיעה מדגנים שאנחנו אוכלים בעצמנו, או משמנים של דגנים, או מבשר ובעלי חיים שאכלו דגנים. אז אני אתייחס עכשיו להשוואה בין EPA, שהיא אומגה 3, לחומצה ארכידונית, שהיא אומגה 6. ששתיהן אגב חיוניות לנו, אבל אני אסביר, את התחרות ביניהן. אז יש לנו בגוף שלוש מערכות הגנה שמופעלות על ידי הורמונים ממשפחת אומגה 3 ומשפחת אומגה 6. עכשיו, מנגנון ההגנה הראשון שלנו בגוף הוא מערכת קרישת הדם. כדי שתהיה מערכת קרישת דם תקינה, שאם אני נחתך ואני מדמם ואני רוצה, הדם צריך לעצור, זמן הדימום הנורמלי הוא בין 3-5 דקות. אם אתם נפצעים בפצע נעימי, אני לא מדבר על עורק שנחתך לנו מפציעה רצינית, אז הדימום יעצר באמצעות אומגה 3, EPA, שתשדר לתסיות הדם, בואו לסתום פה את החור, והכל סבבה, החלמנו בלי לאבד יותר מדי דם. אם לעומת זאת יש לי חומצה ארכידונית בדופן כלי הדם, כשאני נפצע, אני עלול לקבל קריש דם ספונטני בתוך כלי הדם, וזאת אחת הסיבות שהקרישיות עולה במהלך ההיריון, רמת ה-EPA יורדת, חומצה ארכידונית עולה, והיא משפיעה לרעה על הקרישיות יתר שלנו. קו ההגנה השני שלנו הוא קו ההגנה של האלרגיה. האלרגיה היא תופעה טובה ובריאה. היא קורית כאשר אני נושם אבק לריאות, או נכנס לי יתוש לאף, אני מתעטש או משתעל, יש לי לך, זאת היא תגובה טובה, היא מסלקת את הפתוגן, זה יכול להיות גם קוט שנתקע לי באצבע, ובמשך יומיים מתפתחת פה דלקת מקומית, ובסוף פולטת את הקוץ עם מוגלה. זאת היא תגובה אלרגית תקינה. אבל אם יש לי יותר מדי חומצה ארכידונית ופחות מדי EPA, אותו אבק שנכנס לי לריאות, או קרדית אבק הבית, או שערות החתול שהילד שלי נחשף עליהן, יוצרות את התגובה האלרגית כל כך חזקה, שהופכת להיות אוטואימונית, היא לא נעצרת מעצמה, ואז את אפילו לוקח את הילד לאיזה חדר מאוד נקי, או שם אותו בבית חולים, ואין שם כבר קרדיות, ואין שם שערות של חתול, ואין שם אבק, ועדיין התגובה הזאת ממשיכה וממשיכה, עד שנותנים לילד תרופה, שזה יכול להיות סטרואידים או אנטיסטמינים. אז ההבדל הוא שבאלרגיה אלימה, רק תרופה אנטי-דלקתית חזקה שחוסמת את מערכת החיסון, עוצרת אותה. ברור שעדיף להיות בצד ימין. וקו ההגנה האחרון שלי זאת כבר מערכת החיסון הקלאסית. זאת שיושבת לי בתוך זרם הדם, בנוזלים שבין התאים, היום מדובר על COVID-19, על הקורונה, אז זה אפילו בנוזלים שבריאות או בלימפה. ושם אם נכנס לי פתוגן כמו נגיף הקורונה או כמו חיידק, אז המערכת החיסונית צריכה מיד לתקוף אותו ולנטרל אותו, והטמפרטורה צריכה לעלות, אבל החום צריך לעלות ל-7-5, יהיה לי קצת עודם, יכאב לי הגרון, אני אלך לישון יום יותר מוקדם, אני אקח כוסים תה עם לימון, אולי זה אקמול אחד, ולמחרת בבוקר אני אקום בריא. זה אם יש לי EPA. אבל אם נכנסת לפעולה חומצה ארכידונית, כל פגיעה קלה הופכת לפגיעה אוטואימונית שמגבירה את עצמה, אז נתתי פה דוגמה את הברך הזה, של הברך של הספורטאים, של הכדורגלנים, זה יכול להיות גיד אכילס אצל חיילים בצבא, טרשת עורקים אצל חולי לב, אני אסביר על זה קצת, הכאב הוא מאוד גבוה, המיגרנה בהחלט נגרמת ממחסור באומגה 3, והטמפרטורה מאוד גבוהה. אז אם כאן עם EPA הטמפרטורה היא 7-5, כאן הטמפרטורה היא 9-5 או 40, וכמובן זה דורש טיפול הרבה יותר אגרסיבי, יותר תרופות, יותר אשפוזים, וזה לוקח יותר זמן להחלים ויותר סבל. אז ברור שעדיף להיות עם הרבה EPA, אבל איך אנחנו דואגים להיות עם הרבה EPA? הטעות היא שאסור לחסום את החומצה הארכידונית, כי היא כן נחוצה לנו, בייחוד בהיריון היא מאוד מאוד נחוצה לעובר, הדרך לעשות את זה זה לספק EPA. אם יהיה לי מספיק EPA בגוף, הקו הזה, שלושת המסלולים האלה יעבדו, והמסלול הזה פשוט ייחסם. ואז החומצה הארכידונית שיש לה תפקיד מאוד מאוד חשוב אצל העובר, תהיה בזמינות בכמות הנכונה.
אז זה תפקידה של ה-EPA. אור איתנו? כי אני רואה שיש פה אור לא איתנו. תגידי, ניקול, את יכולה לראות את הצ'אט ולראות אם יש שם שאלות? גם ניקול לא איתי. טוב, אני מקווה שמישהו נמצא איתי. אני פשוט על שקט, אז אתה לא שומע אותי, אני בודקת אם יש... אני רואה שם שאלות בצ'אט, אז אם יהיה משהו חשוב, תעצרי אותי, ואם לא, אני אענה בסוף. אוקיי. אוקיי, אז אני ממשיך ל-DHA. שאלות אישיות, תענה בסוף פשוט. אוקיי, מצוין. מה התפקידה של ה-DHA? התפקיד שלה זה לבנות את מערכת העצבים והמוח, היא המפתח לשלווה. למעשה, כמות נאותה של DHA במוח תבטיח לנו שהפעילות הנוירונית תהיה תקינה, זה נכון גם לגבי האמא וגם לגבי העובר, מערכת המוח שלו מתפתחת, תכף אני אסביר על זה, ואיפה אנחנו מוצאים אותה? אם אלה שני תאי עצב במוח, הם מדברים באמצעות חוט חשמל שנקרא אקסון, והוא עטוף בחומר שומני, מכיל הרבה מאוד DHA שנקרא מיאלין. המיאלין הזה זה אותו החומר הלבן המפורסם של המוח, צריך להיות אותו בכמות מאוד גדולה. אז אחת הסיבות הנוספות שהוא לבן זה שיש בו גם הרבה מאוד קולסטרול. לא, אני לא אדבר על זה היום, אבל גם מחסור בקולסטרול הוא בעיה גדולה להתפתחות המוח של העובר ובכלל. המקום השני שאנחנו נמצא הרבה מאוד DHA זה פה בסינפסה, כאן רואים את זה בתקריב, מקום ששני תאי עצב נפגשים אחד עם השני ומשדרים אחד לשני באמצעות אותם הנוירוטרנסמיטורים המפורסמים, חומרים כמו סרוטונין ודופמין, וגם פה אנחנו נמצא כמות גדולה של DHA, אז אנחנו מבינים שהכמות שלו היא קריטית לתפקוד נאות של המוח. עכשיו, מה הקשר בין כל זה להיריון ולידה? נניח, בואו נסתכל על המסלול של אומגה 3, נניח שאכלתי חומצה לינולנית, שיש בזרעי פשטן או בזרעי מרווה או באגוזים ושקדים ובוטנים, יש לי אנזימים בגוף שממירים אותה בגוף שלי ל-EPA, נניח שאני ממיר טוב, וגם יש לי EPA שאכלתי משמן דגים ומדגים. ה-EPA הזה ימומר לשלושת הגורמים של הדלקת המתונה שהסברתי קודם, קרישת דם תקינה, חיסון מתון ואלרגיה מתונה, ולמעשה האמא היא תהיה בבקרה, היא לא תהיה היפר-אלרגית או קרישת דם יתר. ובאמצעות עוד אנזימים, הגוף שלי ממיר את ה-EPA ל-DHA, והכל טוב. עכשיו, אני נכנסת להיריון, לא אני, אבל אשתי, הבת שלי, וההיריון הזה מספק לתינוק EPA ו-DHA מהדם של האמא. דרך השליה, השליה מעבירה לתינוק את כל מה שהוא צריך, והוא מתפתח כמו שצריך. היא גם מעבירה לו חומצה ארכידונית, כי במוח של תינוק יש כמות מאוד גדולה של חומצה ארכידונית, במקביל ל-DHA, ובלי זה התינוק גם כן לא יגדל, אז החומצה ארכידונית מאוד חשובה. אבל אם לאישה יש מחסור באלה, קורה דבר שלילי, ואותה חומצה ארכידונית הופכת להורמונים הפרודלקטיים האלה. וההורמונים האלה גורמים למספר מחלות, אם חסר מ-EPA. אז זאת תהיה אישה בהיריון, עודף חומצה ארכידונית גורם לעודף במוח מול מחסור ב-EPA, גורם לדיכאון הריוני. וזה דברים שנחקרו ונבדקו. עודף בדם ובמערכת הלימפה של חומצה ארכידונית ומחסור ב-EPA גורם לרעלת הריון פרי-אקלמפסיה או להפלה או ללידה מוקדמת, כולם דברים שנמצאו קשורים לעודף חומצה ארכידונית לעומת EPA. וקרישיות יתר, אנחנו מכירים את זה, נשים נכנסות להיריון באמצע הטרימסטר השני, פתאום רמת הקרישיות עולה, ואז אומרים להם תזריקו חומרי נוגדי קרישה, קלקסן, כל זה היה נמנע אילו היה לה מספיק EPA, ולמה זה קרה? כי התינוק לקח את זה. ויש עוד בעיה של עודף סוכר בדם, סוכרת הריונית, שקשורה בתזונה שהיא עתירת גנים, אבל אני לא אדבר על זה כרגע, למרות שזה קשור במחסור, גם קשור במחסור באומגה 3. ואז בהיריון השני כבר אין מספיק אומגה 3, והאמא, אם היא לא הספיקה לסדר לעצמה את הרמות, התינוק לוקח קצת DHA שיש לו מהאימא, אבל הרבה חומצה ארכידונית, והתינוקות השניים לכן הם יותר קטנים, כי מחסור ב-DHA הוא ממש משפיע על משקל העובר, או התינוק שנולד, ובהיריון השלישי המצב הזה הולך ומחמיר, כי הוא מקבל רק חומצה ארכידונית, והיא נכנס למחסור עוד יותר גדול ב-DHA. אז ברור שמאוד חשוב לספק לאימא
EPA ו-DHA, כדי למנוע את כל התקלות האלה. אז הקשר בין אומגה 3 ומוח העובר. מוח העובר בלידה הוא בין 350 עד 400 גרם, ש-50% מתוכם הוא חומצות שומן. תחשבו שלתינוק שלכם, כשהוא נולד, יש צנצנת שמן דגים רק במוח. עד גיל 5 בערך המוח גודל ל-90% ממשקל המוח הבוגר. אנחנו יודעים שראש של תינוקות והמוח שלו הוא מאוד גדול יחסית לגוף, כי כל האנרגיה של האימא בהיריון ובהנקה הולכת לגידול המוח של התינוק. וחומצות השומן העיקריות במיאלין ובממברנות תאי העצב, זה DHA וקולסטרול, דיברתי על זה קודם. גם DHA מאוד חשובה לרשתית העין ומערכת העצבים, גם לחוט השדרה וכל מערכת העצבים. אז ככה נראה המוח של התינוק מגיל שהוא נולד, אזור ה-400 גרם עד 1400 גרם, והוא מגיע בסביבות גיל 5 ל-90% מהמשקל שלו, והאחוז שלו, זה הגרף הימני, האחוז של המוח במשקל הגוף הולך ויורד. אנחנו רואים שאחוז מאוד גדול ממשקל הגוף בלידה הוא המוח. לכן חשוב להקפיד על השומנים האלה בתזונה. מה קורה ל-DHA אצל האימא? אז התינוק מקבל את כל האומגה 3 שהוא דורש, וזה תמיד על חשבון האם, כי מאיפה הוא יקבל את זה, וזה רמת ה-DHA בדם, מלפני הפריה, במהלך ההיריון עד הלידה, רמת ה-DHA, זה אינדקס DHA, זה דומה לאינדקס אומגה 3, אני מסתכל רק על ה-DHA, תכף אני אדבר על אינדקס אומגה 3, ואנחנו רואים שזה ירד מ-12.5 לאזור ה-8, כלומר אובדן של בערך 30% מה-DHA. עכשיו, 9 חודשים אחרי הלידה, עדיין האימא לא הגיעה לרמת ה-DHA המקורית שלה, שזה אומר שהיא נמצאת במחסור, ואם היא תקנה שוב להיריון, היא תהיה במחסור עוד יותר גדול. עכשיו, חלב אם אנושית מכיל פי 30 יותר DHA ו-EPA מחלב של יונקים אחרים, לכן זה מראה שיש משהו ייחודי באומגה 3 ביצורי אנוש. לאמא לוקח יותר מ-9 חודשים להחזיר את הרמה המקורית, ואם היא תהיה בהיריון נוסף, אז כמובן שהירידה הזאת תתחיל מערך יותר נמוך, וזה ילך לתינוק הבא ולתינוק הבא. באמת רואים סטטיסטית שתינוקות שניים ושלישיים וכן הלאה, הם נהיים פחות ופחות בריאים עם יותר הפרעות. לסיכום, מחסור באומגה 3 במהלך ההיריון והנקה, הוא גורם מרכזי בכל מחלות הילדות המוכרות לנו, ובעל השפעה קריטית על בריאות האדם במשך חייו. יש לי באמת עשרות אם לא מאות מחקרים על כל מיני מחלות ילדות, פסיכיאטריות ואלרגיות ומחלות אוטואימוניות שקשורות במחסור באומגה 3 שמתפתח בילד מהרגע שהוא נולד. מחסור באומגה 3 בזמן התפתחות המוח והמערכת החיסונית לוקח שנים למילוי החסר גם בתיסוף מסיבי של ילד שמן דגים, כמו אצל הילד שלי, נניח שבגיל 6 התגלתה אצלו, התגלה, או בגיל 7 התגלה הטורט, אבל רק בגיל 12-13 בבר מצווה הוא כבר היה בריא לגמרי, ולקח הרבה שנים להתגבר על המחסור, ונניח שנה על כל שנה. מה אומר המחקר? אני לא אעבור על זה ביסודיות, אבל רק שתראו שיש המון המון מחקרים על אומגה 3 והיריון, אז על סכרת הריונית זה מחקר מאיראן, הם חוקרים, האיראנים חוקרים טובים וחוקרים הרבה אומגה 3, הגיעו למסקנה שתיסוף אומגה 3 לנשים הסובלות מסכרת הריונית משפר מאוד את מדדי הדלקת ותוצאות ההיריון, נצפתה ירידה משמעותית במקרי היפרבילורובין, שזה צהבת ילודים, ואשפוז תינוקות מ-33% בפלצבו ל-7% בלבד בקבוצת התיסוף. כלומר, מ-33% זה ירידה מאוד דרסטית בכמות התינוקות שמאושפזים בגלל צהבת, וזה קשור לסכרת הריונית. יתר לחץ דם הריוני זה מחקר מארצות הברית, רמת אומגה 3 גבוהה בדם מנבט סיכון מופחת ליתר לחץ דם הריוני בנשים בהיריון, עלייה של 1% באינדקס אומגה 3, תכף אני אסביר מה זה, מנבט ירידה של 24% בסיכון ליתר לחץ דם הריוני. זאת אומרת שאם את מעלה ב-4% את האינדקס שלך, את מורידה את הסיכון ליתר לחץ דם בערך ב-99%, זו השפעה מאוד דרמטית. דיכאון הריוני, גם מחלה שאנחנו מכירים אותה, מאוד נפוצה להיריונות בישראל. עוד מחקר, גם כן מאיראן, אותה הקבוצה, מסקנות המחקר, תיסוף שמן דגים בהיריון מונע דיכאון הריוני בצורה יעילה. והאחרון, זאת מחלה מאוד קשורה, היא מופיעה בדיכאון אחרי לידה, הרבה פעמים דווקא אצל נשים שמניקות, לא תמיד, אבל הרבה פעמים. ו...
זה מחקר מנורווגיה דרך אגב, והם בדקו האם מדד אומגה 3 נמוך בהיריון, מהווה גורם סיכון לדיכאון אחר לידה. הם לא עשו פה תיסוף, הם רק בדקו את הקורלציה, לא כמו האיראנים שממש הלכו ונתנו אומגה 3. בכל מקרה המסקנה היא מאוד דומה, מדד אומגה 3 נמוך בסוף ההיריון, היה קשור לדיכאון גבוה יותר, 3 חודשים אחרי הלידה, כלומר ההשפעה הזאת נמשכת הרבה הרבה אחרי הלידה. אוקיי, אז איך יודעים כמה אומגה יש לי? כי אני רוצה לדעת אם אני צריכה לתאסף או לא צריכה לתאסף, לשם זה המציאו אינדקס שנקרא אינדקס אומגה 3, והאינדקס בדם מנבא בצורה מובהקת את הסיכון למחלות לב. מה זה האינדקס הזה? זה סך הכל EPA פלוס DHA ביחד, חלקי כל חומצות השומן בתאי הדם האדומים ב-RBC. הבדיקה הזאת מתבצעת בתאי הדם האדומים, כמו שהמוגלובין טווח ארוך נמדד בתאי הדם האדומים. למה? כי תאי דם אדומים הם מדד יותר טוב מאשר הפלזמה. בכל מקרה זה נמצא כמדד שמנבא הכי טוב מחלות שונות. אז בואו נסתכל איך הם הגיעו למסקנה שהאינדקס אומגה 3 משפיע כל כך חזק על תחלואה לבבית. אז זה מחקר אפידמיולוגי ענק, כבר מלפני מעל 10 שנים, ובציר ה-X יש לי את אינדקס אומגה 3, שזה אחוז האומגה 3 בדם, ובציר ה-Y זה מספר האנשים שימותו לכל 100,000 בשנה. וזה מדד מקובל, ככה מודדים את זה, כמה שיותר גבוה זה יותר גרוע. בסיאטל ווושינגטון ימותו 240 מתוך 100,000 איש בשנה, זה המון המון אנשים ימותו מהתקף לב פתאומי. מה האינדקס הממוצע בסיאטל? 3%, שזה מחסור אקוטי, מתחת ל-4 נחשב למחסור אקוטי. לעומת זאת, וכאן יש עוד ערים באמצע, ורואים שהם יושבים על גרף מאוד יפה כזה, ששואף לאפס, ובסיבות 10, באינדקס 10, שזה ביפן, רק 10 מתוך 100,000 איש כל שנה ימותו, וגם 10 האלה, אני מבטיח לכם, שזה אלה שאוכלים מקדונלד, ולא אלה שאוכלים סושי ופירות ים כל הזמן. אז איך אני מגיע מאינדקס 3 לאינדקס 10? הדרך הכי פשוטה זה או לאכול הרבה מאוד דגים, או לצרוך שמן דגים. יותר זול לצרוך שמן דגים. ואם עושים את זה, אז עלייה באינדקס מ-3% ל-10% מורידה את הסיכון להתקף לב פתאומי P24, שזה שווה ערך לירידה של 95% בסיכון. וזה מאוד מאוד משמעותי, ולמעשה אין שום תרופה עם יעילות כזאת. תרופות שמורידות את הסיכון להתקף לב מדברים על אחוזים או חלקי אחוזים של שיפור, ופה מדובר על 95% של שיפור. מה הקשר בין זה להיריון? אז כאן שמתי עוד הרבה מחקרים, וכל הזמן מתאספים עוד מחקרים, על מה האינדקס באוכלוסיות שונות, בריאות וחולות. אז ביפן יש להם רמה מאוד נמוכה של התקפי לב, ובאמת האינדקס שלהם הוא מעל 9, הוא קרוב ל-10. תכף אני אחזור לתינוק ולנשים בהיריון, אבל תראו פה שחולי לב, וספורטאי על, וילדים עם ADHD, ואנשים עם דיכאון קליני, כולם בערכים מאוד נמוכים, והפרעות הפסיכיאטריות, ADHD ודיכאון קליני, הם הכי נמוכים שיש, וזה מתקשר גם למה שהיה לילד שלי ולהרבה הרבה ילדים אחרים שאני מכיר. אבל אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מחשבים את זה. אז אומגה 3 גליל, יש לנו שתי שיטות, אחת זה אינדקס אומגה 3, אני לא אעבור עליה כרגע, אם מישהו רוצה אני אוכל להסביר, אפשר למצוא את זה באתר שלנו, זאת היא בדיקה מאוד פשוטה, אנחנו מוכרים ערכת בדיקה שנראית כמו בתמונה פה, כל אחד דוקר את האצבע שלו בבית, מוציא כמה טיפות דם, מספיג אותם בנייר מיוחד, שם בדואר שולח ומקבל את התוצאה בדואר. אבל יש לנו עוד כלי, וזה מחשבון המינונים, בואו נקווה שהוא יעבוד. כן, הנה הוא עובד. אוקיי, מחשבון המינונים של גיא בן צבי, כדי להיכנס לזה באתר שלנו, אתם צריכים לחתום על הסכמה לתנאי שימוש, אבל once אתם תגיעו לזה, זה מאוד פשוט, נניח אישה בהיריון, היא בוחרת פה את המצב הבריאותי בצד שמאל, יש כאן הריון והנקה של אישה בריאה, יש גם דיכאון הריוני, אבל ילך על הריון והנקה, נניח שאישה שוקלת 70 קילו, אז כותבים פה 70 קילו, וחשב את המינון המתאים לי, ותכף נקבל טבלה. ואז מקבלים טבלה מאוד פשוטה, שאומרת, אישה במשקל 70 קילו בהיריון או מניקה, אני ממליץ על לקחת מינימום 5, מקסימום 7 קפסולות של אומגה 3 ביום, ואם יש לה איזה שהם סימנים של דלקת,
אז מומלץ גם לקחת ויטמין E, אלפא טוקופרול, לא דיברתי על זה, אבל רואים את זה בטבלה, אנחנו גם משווקים ויטמין E, כי הוא מונע מהאומגה 3 להתחמצן בתוך הגוף שלנו. אז ההמלצה הזאת, אתם יכולות להיכנס לזה ולהשתמש בה, אפשר לבחור פה גם דברים אחרים, יש לכם ילד עם הפרעת קשב, אפשר לבחור הפרעת קשב, אם יש לכם, אם אתם במקרה בדיכאון הריוני חס וחלילה, או פוסט הריוני, אז אפשר לבחור, ויש פה עוד הרבה מחלות ומצבי בריאות אחרים, כולל דלקות מפרקים בכלבים. אז אלה שני הכלים שיש לאומגה 3 גליל. עכשיו, מה הקשר של הריון ולידה? אז אני רוצה להחזיר אתכם לשקף שראיתי בהתחלה. נניח שהאינדקס התקין הוא 8, וזה מחקר שנערך בגרמניה, רוב הנשים בגרמניה הם על אינדקס 7, שזה די גבוה, זה יותר גבוה מישראל, אבל זה עדיין לא 8. במהלך ההיריון האינדקס הזה יורד ל-6, ובהנקה הוא יורד ל-5, שזה כבר על גבול הסיכון או סיכון גבוה לדיכאון הריוני. אבל התינוק נולד 9. כלומר, פה אנחנו רואים את זה, האישה התחילה ב-9, בסוף ההנקה הגיעה ל-5, וזאת היא האישה, סליחה, היא התחילה ב-7, בסוף ההנקה הגיעה ל-5, אבל התינוק ל-9. כלומר, מי שבסיכון הכי גדול פה זה האישה. ואם האישה התחילה רק ב-6, אז היא תגיע פה ל-4. וב-4 את כבר מאוד מתקרבת לדיכאון קליני, ובטח של ה-ADHD שזה כבר קורה ב-4, אז אותה טפשת הריון מפורסמת, הנה יכול להיות שיש לכם הסבר למה זה קורה. אני לא אומר שרק בגלל זה, זה יכול להיות גם מחסורים אחרים, כמו ברזל ומגנזיום, אבל יכול להיות גם מחסור באומגה 3. אוקיי, מילה על חלב אם, כי אנחנו מדברים גם על תזונת הנקה. חלב אם, פה האדם, הגרף הזה, הטבלה הזאת, הוא מכיל כמה מרכיבים חיוניים, קלוריות, אז יש פה 70 קלוריות ל-100 גרם, זה לא כל כך חשוב, מעט מאוד חלבון, תסתכלו, רק גרם אחד, אחוז אחד חלבון, אם תשבו את זה לחלב של פרה, עז וכבש, חלב של אם אנושית הוא מאוד מאוד דליל. פחממות, יש בו קצת יותר, פחות יותר כמו בבעלי חיים, פחות מאשר בתמל, תסתכלו, בתמל יש המון פחממות, והכי מעניין אותנו שומן. בחלב אם אנושית צעיר, שהוא קולוסטרום, אין בכלל שומן, כמו שאתם יודעים, מי שרוצה לשאול על קולוסטרום, אני אספר אחרי זה, אבל בחלב אם אנושית צעיר יש בערך 3.5% שומן, וזה עולה במהלך ההיריון ל-4.4, וזה פחות מחלב עז וכבש, זה די דומה לחלב פרה. ואני רוצה להסתכל פה על שני נוטריאנטים חשובים, אומגה 3, EPA ו-DHA, בחלב אם אנושית יש כמות מאוד מאוד גדולה, היא משתנה בין אוכלוסיות שונות, זה מאוד תלוי בתזונת האם, אבל אצל נשים בריאות, עם תינוקות בריאים, יש גרם EPA ו-DHA ל-100 גרם, שזה בעצם קפסולה בכל יום לתינוק, גם כשהוא צעיר. תחשבו על זה שכל תינוק מהחלב אם מקבל קפסולה של אומגה 3, אז אם הוא לא מקבל את זה מהציצי, רצוי מאוד שהוא יקבל את זה ממקור חיצוני, זה השווה ערך. לצערנו בתמל, אין EPA, ויש מעט מאוד DHA ואין בכלל EPA, וזאת היא אחת הבעיות הגדולות שבתמל, לכן סימנתי את זה באדום. בעיה נוספת היא, אוקיי, יש פה עוד בעיה שהיא בעיית הכולסטרול, לא ציינתי אותו בכחול, אבל תסתכלו שבחלב אם יש 14 מיליגרם כולסטרול, ובחלב פרה יש גם כן מאוד דומה, ובתמל יש מעט מאוד כולסטרול, אז גם כן זה מחסור להתפתחות המוח של התינוק, ו-MCT. MCT, מזה התינוק מייצר את האנרגיה שלו, יש במינון מאוד גבוה בחלב אדם, ובבעלי חיים אחרים יש גם מינונים שהם יותר נמוכים מחלב אדם, ואין בכלל בתמל. לכן, תמל איננו תחליף ראוי לחלב אם, אני חושב שחלק גדול מהבעיות ההתפתחויות של תינוקות כיום, הם בגלל שעוברים לתמל במקום חלב אם, והתחליף הטוב ביותר לחלב אם, של אנושית, זה חלב אם של עגל, מה שמופיע פה, בירוק, ואל תאמינו לכל השטויות שאומרים לכם על הורמונים, ואנטיביוטיקה, זה הכל נונסנס, ואין שום בעיה עם זה שהחלב הוא מהונגן והוא מפוסטר. הבעיה היחידה של חלב פרה, שאין בו מספיק אומגה 3, ועל זה מתגברים מאוד בקלות, נותנים לתינוק קפסולה אחת של אומגה 3 ביום בתוך החלב, זאת ההמלצה שלי, יש הורים שנוהגים ככה, והילדים שלהם מתפתחים מצוין, כמו פעם, כשאנחנו היינו קטנים, כשהפסקנו לנוק מהאימא, מיד העבירו אותנו לחלב פרה. אוקיי, מה נותן חלב אם אנושית?
קודם כל הוא נותן את מקור האנרגיה של התינוק, התינוק נולד קטוגני, מי ששמע על תזונה קטוגנית, והאנרגיה הקטוגנית נוצרת ממרכיב ה-MCT, החומצות הבינוניות שרשרת שיש בחלב. יש בחלב גם לקטוז, תתפלאו, הלקטוז, הסוכר חלב, הוא לא משמש את התינוק לייצור אנרגיה, כי התינוק הצעיר לא יודע לייצר אנרגיה מסוכר בכלל, אז מה הוא עושה עם זה? הוא מזין את פלורת המעיים, את אותו המיקרוביום, והוא יוצר במעיים מאותו לקטוז, חומצה בוטירית, חומצת חמאה, שכן משמשת את התינוק ואת הבקטריות לגידול, והוא משמש לייצור רקמת השומן, החל מ-4-6 שבועות אחרי הלידה, התינוק מתחיל להשמין. זה לא מהשומן שהוא מקבל מהחלב, זה מהלקטוז שהוא מקבל מהחלב. חלבון החלב מייצא, משמש ליצור חלבונים לצמיחת הגוף. תינוק צעיר לא מסוגל עדיין להקל חלבון בגלל קיבה לא מפותחת, ולכן חלב אם צעיר הוא נודל מאוד בחלבון, וצריך להקפיד שאם עוברים לחלב פרה, צריך לדלל אותו במים, כי יש בו יותר מדי חלבון וגם יותר מדי שומן. יש בחלב האם אימונוגלובוליני ממערכת החיסון, ולכן התינוק הוא מחוסן כל עוד הוא יונק מחלב אם, והוא מחוסן נגד כל המחלות שהאימא שלו חסינה נגדם, כולל חצבת וגם COVID-19, גם קורונה. עכשיו, לא יודע אם ידעתם, אבל המיקרוביום של האם נוכח בחלב, והוא זורע את מערכת העיכול של התינוק במיקרוביומי שלו, זה נס ביולוגי, איך מהמעיים שלה מגיעים חיידקים לחלב, ומשם הם זורעים את המעיים של התינוק, אז חלב אם מאוד חשוב ושלא יהיה כי אז הורגים את המיקרוביום. מים, המקור הבלעדי של התינוק יונק זה חלב אם, תינוק לא שותה מים, לכן החלב צריך להיות דליל ולא עשיר במים, וזאת אחת הסכנות במעבר של חלב לבעלי חיים, שחייבים לדלל אותם, גם חלב פרה, לא לתת אותו בגיל צעיר לתינוק כמזון בלעדי, בלי לדלל אותו בערך 50% במים, ככה היו עושים בתרבויות חקלאיות העם. מיקרונוטריאנטים, אומגה 3 מאוד חשובה, אומגה 6, מינרלים וויטמינים, כל אלה מצויים בתוך חלב אם. אז חלב אם, אם היא אם אנושית, אם של עגל או אם של טלה או אם של גור, הוא מזון על לבני אדם. חלב מתאים במיוחד לבני אדם עם קושי בייצור אנרגיה מסוכר, שזה תינוקות וקשישים, ובייחוד התפלאו חולי סוכרת סוג 2, כי הם צריכים את ה-MCT בחלב כדי לייצר אנרגיה, כי הם כבר, המוח שלהם לא מסוגל לייצר אנרגיה מסוכר. אז בשני הצדדים של החיים חלב הוא מאוד חשוב, בתרבויות עתיקות מסורתיות של תזונה היו שומרות את החלב ואת החמאה ואת השמנת לתינוקות ולזקנים. מה אמא צריכה לאכול בהנקה? אומגה 3 מדגים ומשמן דגים, חלבון מהחי ומהצומח, זה חומצות אמינו קצת שונות, אבל בעיקרון מי שתאכל בשר, ביצים וחלב וקטניות ודגנים מלאים יהיה לה את כל מגוון חומצות האמינו, אני לא מציע לוותר על אף אחד מהמזונות האלה. פחממות, אישה לא חייבת לקבל, לקטוז, היא מייצרת לבד, היא לא חייבת לאכול פחממות בשביל זה. מינרלים מהצומח והחי, כן, מאיפה מקבלים את המינרלים? מיתר המזון. ומקור אנרגיה MCT, שרשרות בינוניות ממוצרי חלב, שמן דקל או שמן קוקוס, או משמן MCT. ורואים שבנשים שחיות באזורים שהתזונה היא על קוקוס ודקל, יש כרמה מאוד גבוהה של MCT, וזה מאוד בריא להתפתחות הטובה של התינוק. אז המקורות הטבעיים ל-MCT, מלבד חלב אם, שהוא מאוד מאוד עשיר בזה, זה חלב פרה מלא במוצרי חלב, בחמאה יש ריכוז מאוד גבוה של MCT, ואם לא מהמוצרים האלה, אז שמן קוקוס או שמן ליבת הדקל, מכילים ריכוז מאוד גבוה. היום יש עוד אופציה שזה שמן MCT נקי, זה גם מוצר שאומגה 3 גליל התחיל למכור לאחרונה, והוא מאוד יעיל לנושא הזה. MCT, טוב, אני אדלג על זה, היתרון של MCT, ולכן זה כל כך טוב לתינוקות, אולי אני אסביר על זה קצת, שמהמעיים של התינוק, ה-MCT עובר ישירות לכבד, ומהכבד הוא הולך למוח ולשרירים. בעוד שחומצות שומן אחרות צריכות להיספג במעי הדק, למערכת הלימפה, לעבור דרך מאוד ארוכה, לרקמת השומן, מרקמת השומן להגיע לכבד, וזה MCT הוא פי 8 יותר מהר לייצור אנרגיה, לכן ספורטאים היום מאוד אוהבים את זה, אבל גם תינוקות מאוד מאוד אוהבים את זה. אם את רוצה שיהיה לך הרבה MCT בחלב, כדאי שתאכלי הרבה חמאה, או תצרכי שמן MCT
כתוסף תזונה או כשמן בישול, הוא גם טוב כשמן בישול. כמה אומגה 3 צריך להיות בהיריון וכמה אומגה 3 צריך להיות בחלב, אז גילו, בדקו גם אינדקס אומגה 3 בחלב, וגילו שאם האינדקס אומגה 3 בדם של האמא הוא מעל 8, אז בחלב הוא מעל 1. ואם יש לה אינדקס מתחת ל-1, כדאי שהיא תתוסף. מכאן יוצא שאם האינדקס שלה הוא מתחת ל-8, גם כדאי שהיא תתוסף, וזה לא רק בשביל עצמה, אלא כדי שיהיה לה בחלב. יש קשר, אני אראה לכם את זה ממש בקצרה, אני לא אתעכב על המחקר הזה, אבל זה מחקר שנערך ממש על נשים שתספו אותם באומגה 3, ובדקו כמה אומגה 3 יש להם בחלב בהנקה, שזה בגרף הימני הזה, ומצאו שרמת האומגה 3 בהנקה תלויה בכמה אומגה 3 הם לקחו בהיריון. כלומר, ההשפעה הזאת משפיעה ארוך טווח. תיסוף אומגה 3 שהנה את הנשים מאינדקס ממוצע 6 לממוצע 8, ואז האינדקס בחלב הגיע ל-1% בממוצע, כמו שאמרתי לכם, גרם EPA ו-DHA לכל 100 גרם של חלב, וזה מה שהתינוק צריך. אבל גילו שבנשים מסוימות האינדקס עלה פחות. המסקנה היא שהמינון צריך להיות מנורמל למשקל גוף. אם אישה היא גדולה יותר, שמנה יותר, כבדה יותר, היא צריכה יותר אומגה 3, ולכן המחשבון שלי הוא מתחשב במשקל של האישה. אם הם מכניסים שם 60 קילו, אם הם מקבלים מינון יותר נמוך, הם עושים 90 קילו, מינון יותר גבוה. לכן יש לקחת מינון מנורמל למשקל הגוף. הבעיה האחרונה זה בעיית האיכות של האומגה 3, בעיית החמצון על המדפים. זה מחקר מאוד גדול שעשינו, שהראה בציר ה-Y פה, זה קצב החמצון של אומגה 3, רמת החמצון של אומגה 3, מותר לזה להגיע עד ערך שנקרא טוטוקס 26, ורצינו לבדוק באיזה קצב אומגה 3 מתחמצנת, כשהיא בתוך האריזה שלה, כתלות בטמפרטורה. אז אפשר לראות שב-45 מעלות היא מתחמצנת מעל הערך המותר בערך ב-45 יום, כלומר חודש וחצי, ב-25 מעלות היא מחזיקה חצי שנה, וב-7 מעלות היא מחזיקה למעשה 3 שנים, ואולי אפילו 4 שנים, תלוי בערך ההתחלתי. אז קצב החמצון תלוי בתנאי היחסון, ואם את קונה אומגה 3 מ-iHerb, שעמדה ב-iHerb על המחסנים כמה חודשים, הסיכוי שהיא תגיע לה איך מחומצנת, לא משנה מי היצרן, הוא מאוד גבוה. באומגה 3 גליל זה בקירור ב-7 מעלות, כל חיי המדף. אז נחות וטמפרטורה מעיטים חמצון וקירור מעט חמצון. לאור דרך אגב אין משמעות, לכן אם תשאלו למה הצנצנות שלנו שקופות, כי שקוף זה בסדר. אריזה אטומה ללחות עוזרת, וצנצנת כזאת שעומדת במקרר היא טובה. מותר לזה עד 3 שבועות מחוץ למקרר, וצריך לשמור אומגה במקרר כל חיי המדף. ובסופו של דבר תדרשי מהספק תעודת חמצון לאומגה שלך, כי אם אי אפשר לספק תעודת חמצון, אנחנו לא יודע, אתם לא יודעות אם האומגה שלכם מחומצנת, ואומגה מחומצנת עלולה להזיק לך ולעובר. סיכום, התזונה המערבית ישראלית מהחי והצומח תספק את רוב הנוטריאנטים לאישה ולעובר. ויטמיני B מבשר אדום, ביצים וחלב, פולט B9 מעלים ירוקים, ברזל מבשר אדום, חלב וביצים, אומגה 6 מכולסטרול ושומן רווי מבשר חלב וביצים, MCT ממוצרי חלב, שמן קוקוס ודקל או MCT. ישנם שני מחסור, ואת אלה לא צריך לתסף, אלה אם כן יש מחסור ידוע. לא הייתי מתסף אף אחד מהם, סתם ככה על עיוור. ישנם שני מחסורים נפוצים שלא ניתן להימנע מהם בישראל, ואותם רצוי לפחות לבדוק וכנראה גם לתסף. אומגה 3, דיברתי על זה הרבה, אני לא אחזור על זה עכשיו, ומגנזיום. האדמות בישראל עניות במיוחד במגנזיום, וגם עקב התפלת מי ים, אז מה לתסף? מגנזיום אורגני תמיד, כמו ציטרט, פינקולט או תאורט, צבעתי את זה כי אומגה 3 גליל מספקת מגנזיום תאורט, שוב במיוחד יעיל למערכת העצבים, או מגנזיום בשם אלטריונט. אני לא ממליץ על מגנזיום אורגני, כמו מגנזיום סולפט או אוקסיד או הידרוקסיד, גורם להפרעות קול. עכשיו, אם הטבעונית או צמחונית, ראשית אני לא ממליץ על טבעונות בהיריון, סיכון למחסור בעובר ולבעיות התפתחות, ואם בכל זאת הטבעונית, תשקלי לקחת תיסוף של ברזל, B12, B1 עד B6, שזה קומפלקס B, חוץ מ-B9, שלא חסר לנשים צמחוניות, כי הן אוכלות הרבה עלים ירוקים. סיכום לגבי הנקה, מה לתסף,
אומגה 3 בהיריון והנקה, מה לתאסף, אז שמן דגים בקפסולות שנשמר במקרר, בבריכות דגים ובריכות קרובים כמו סלמון, אין כמעט אומגה 3, אבל בדגי ים קטנים כמו סרדין, מקרל ואנשוב ויש, אז אם את רוצה לאכול דגים, אז מקופסאות, דגים קטנים זה מצוין. בקופסא סרדין, אם יש בערך 3 קפסולות, אז זה לא רע, ואם כתוב לך 6 קפסולות ביום במחשבון, ואת לוקחת 2 קופסאות סרדינים ביום, זה אחלה ולא צריך לתאסף, ובדקנו את זה, זה באמת עובד. מתי לתאסף? 3 חודשים לפני הריון עד סיום ההנקה, המינון לפי המחשבון. מה עם התינוק? כל עוד הוא יונק ממך לא צריך לתאסף, ברגע שהוא סיים את ההנקה עד סוף הילדות, אני ממליץ על קפסולה ביום. ויטמין E, אם סובלים ממחלה כלשהי, ואם הצבעונית, טבעונית או צמחונית, אני לא ממליץ על טבעונות בהיריון, לסיכון למחסור בעובר ולבעיות התפתחות, אתם מסכנות את העובר, כי לא בטוח שיש לכם הכל. תבדקי את האינדקס שלך, אולי את בסדר, יש נשים שהאינדקס שלהם תקין, למרות שהן צמחוניות, אז אולי לא צריך לתאסף, ואם חסר לך, אז אני מציע לוותר על האידיאולוגיה, ולפחות לתאסף שמן דגים עומד לשלוש ימית, לא חייבים לאכול דגים. אז זהו, תודה רבה. אנחנו, אופס, האמת היא שכבר כמעט נגמר הזמן, אם יש שאלות זה הזמן לעשות את זה, מי שרוצה ליצור איתנו קשר, יכולה פה בכל אחת מהדרכים האלה, מזכיר לכם חבילת לידה, מדריך ההנקה ישראלי עם עומד לשלוש, עד הבית ב-200 שקלים, ואת הקוד קופון, הנחה מאמי, על כל המוצרים באתר שלנו. זהו, תודה רבה. תודה רבה. תענו. יש שאלות, אז תענה רק בצ'אט. אוקיי, בואו נראה את השאלות בצ'אט. יש לי מוגלובין 10-3, לוקחת 10 פעמים ב-3 פעמים. תראי, אני לא יכול לתת לך הנחיות, אני לא רופא, זה לשרון. אני נתתי את ההמלצות שלי, אני חושב ש-10.3, אם לא מרגישים רע במיוחד, אז לא חייבים לקחת, זה הרבה מעל 9, זה קצת מתחת ל-11. אם היית בת שלי, הייתי ממליץ לך לא לקחת. אבל עוד פעם, אני לא הרופא, ויכול להיות שיש פה מצבים רפואיים, אז זה רק המלצה, לא הנחיה. פריטין 8, מוגלובין 12, לאיך לעלות, זאת היא שואלת אינס, אני אומר לעלות לאכול כבד של, הכי טוב כבד של עגל או טלה, אבל אם לא, אז גם כבד של אוף, בכולם יש כמות גדולה של ברזל, וגם הפריטין וגם ההמוגלובין יעלו מאוד מהר, ולא בטוח שסחורת בגלל זה, אולי בגלל מחסורים אחרים, כמו שאמרתי, מגנזיום, B12, B9. אשמח לוודא שוב לגבי חומצה פולית שעולית חבצלת. אז, והאם כדאי להפסיק לקחת תוסף ולאכול רק מה שמהחיים הצומח? כן חבצלת לדעתי, שוב פעם, אם היית בת שלי, או נכדה שלי, או חברה שלי, והייתי מכיר אותך, או היית הולכת לנטורופת שאני מכיר, אז הייתי אומר לך להפסיק לקחת את התוספים, ולקבל את כל הוויטמינים האלה מהחי, אבל אני לא מכיר אותך אישית, ואני לא יודע אם יש לך מצב מיוחד, אז באופן כללי על השאלה הזאת, אני ממליץ לקבל את זה מהחי ומהצומח. האם אפשר לראות שוב בשידור חוזר, האם זה מוקלט? כן, אנחנו מקליטים את זה, ויש לנו את המיילים שלכם, אז נשלח לכולכם את ה... נשלח לכם קישור להקלטה, זה יעלה ביוטיוב, בערוץ של אומגה 3 גליל, יש לנו ערוץ יוטיוב עם הרבה סרטונים. אוקיי, חבצלת משיב שאלה את אותו דבר, לגבי חומצה פולית כבר אמרתי. מדוע רופאים לא אומרים לאישה בריאה לקחת אומגה 3? זה מפתיע אותי שרון, כי הרבה מאוד נשים אומרות לי, רופא, הנשים שלי, הגניקולוג אמר לי לקחת, ולא סתם הוא אמר לי לקחת אומגה 3 גליל, אז יש פשוט רופאים שעדיין לא מכירים את הנושא כמה זה חשוב, כי הם לא ראו את ההרצאה שלי, אז תציעי לרופא שלך לראות את ההרצאה. האם יש צורך לחזק חומצה פולית מעבר למה שיש במולטי ויטמין לנשים בהיריון? לדעתי לא, כמו שאמרתי, אני גם נגד מולטי ויטמין. אני בעד לתאסף רק מה שחסר. אוקיי, מישהי צק שואלת על פרי נטל שיש בו גם אומגה 3, אני לא מכיר פרי נטל שמכיל חומצה פולית ואומגה 3 ביחד, אם את רוצה, תשלחי לי את זה במייל, את רואה פה את המייל שלי, לאינפו@אומגה3גליל.com, תשלחי לי את התווית ואני אסתכל, כי
לדעתי אין פרינטל שיש בו אומגה 3 ביחד עם החומרים האלה, ואם יש אז זאת טעות, כי אומגה 3 מגיבה עם כל דבר. רונית שמש אומרת תודה רבה, תודה גם לך, חבצלת אומרת שהיה מעניין. יופי, גם לי היה כיף איתכם, השעה בדיוק 7, אתם צריכות אולי ללכת להרצאה הבאה, אם אין יותר שאלות, אז אנחנו... תודה okay, רבה. רונית, רגע, רונית שמש אומרת, גם לי יש את האומגה 3 הזה עם חומצה פולית, אז רונית, תכתבי לי גם פה, או לגיא באומגה 3 גליל, תסתכלו על המסך, או לאינפו את האומגה 3 גליל, תשלחו לי תמונה ואני מבטיח לתת תשובה. יופי, אז בנות, שיהיה לכולם כיף בהיריון, ואני מקווה שנהניתם, ותודה רבה וערב טוב, וניקול, תודה שהערכתם אותי אצלכם.